או לענות, האם הוא צריך לענות, האם אסור לו לענות. פסוקת הזמרה. אסור לו לענות. למה? זה לא שייך לתפילה, זה לא שייך לשום דבר. מותר לך באמצע פסוקת הזמרה. למה קדושה כן? קדושה תקנו שמותר לך להגיד אותה שם. אבל מותר לך לקרוא תהילים. נכון? אבל להגיד תהילים, להגיד תהילים, זה זמרה, דוד המלך, מותר להגיד תהילים שם? כן, למה לא? תהילים? למה לא? מה פתאום? למה לא? כי לא תקנו את זה. גם זה לא תקנו. אבל זה דבר שהוא נכנס, שהוא כאילו פורץ את המאמן בקדיש. אתה אומר אמן בקדיש? אין שום... אמן יש מרב אומרים? אין שום חיוב, אין שום חיוב להגיד י"ג למילות הרחמים. שום חיוב אין. זה לא מעשרה דברים? לא, לא, מפורש לא. זהו, זה חידוש, אני אומר לך, זה משה פיינשטיין כותב, זה עוד, אפילו הרב עובדיה כותב את זה ביביע עומש. מה הרב עובדיה כותב? שלא אומרים, י"ג, הוא מביא הרבה פוסקים, לא ממציא. שום מקום, רק אם אתה במקום הזה. רק אם אתה במקום, לא, כן, שום מקום. הלאה, נקודה נוספת. אדם שאוחז באמצע פסוקי דזמרה, אבל הוא חבדני כזה שמתפלל על הקצה, והוא לא אמר עדיין קריאת שמע לפני התפילה, בזמנה. עכשיו הוא רוחס בין הפסוקת הזמרה, והוא מסתכל על השעון, עוד 3 דקות נגמר זמן קריאת שמע. והוא רוחס בבעל ידעו מללוקה. מה הדין? חייב להגיד שמע ישראל? שאלה אם הוא ידלג או שיגיד פה? אפשר לבלבל מאשר לא. אפשר לבלבל את הצינורות מאשר לא. תגיד מאמצע. במקרה כזה ההלכה, ההלכה היא שצריך להגיד את המשנה ברורה כותב במפורש בסימן נון א' בסעיף קטן י' שבמקרה כזה יקרא את הקריאת שמע בתוך, באמצע פסוקי דזמרה. חבר'ה, אני מדבר על מקרים שהיו, מקרים שיכולים להיות. נראה הלאה, עוד מקרה אחד. אבל אחרי זה הוא חוזר למקום שלו. אה? הוא אחרי זה חוזר למקום שלו. אחרי זה הוא חוזר למקום. לא, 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 אחרי זה הוא חוזר למקום שלו. זה חובה ממש. הוא הולך להפסיד את הקריאת שמע. דוגמה נוספת. שאלה נוספת. זה אני מצאתי לאחרונה עוד 2 דעות שמדברות בנושא הזה. האם יש עניין לחנך ילדים קודם בר מצווה ללכת לטבול במקווה? אז מה שאני ראיתי... נו. חבר, זה הנחה. לא, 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 זה היה קודם. אנחנו מצטערים, זה לא זה לא המקום שלך פה, תלך שם, שם. בבקשה, בבקשה, בבקשה. שלום, אנחנו לא חושב. זה שלנו, אבל תעבור, אנחנו רוצים להמשיך את השיעור, יקירי. תודה רבה. ידי, שמחה, תגיד שירי. שוב, תודה, קודם בואו לבקר אותך.